אוריות דף ו'. אנחנו מתחילים בסייעתא דשמיא דף ה' עמוד ב', 3 שורות מלמטה בגמרא. תניא. אומרת הגמרא תניא, רבי שמעון אומר, מה תלמוד לומר? כתוב לגבי הקורבנות הקורבנות שהקדשו הלוויים לעבודת בית המקדש, כתוב שם ופר שני בן בקר תיקח לחטאת. אומרת הגמרא, אם ללמד שהם שניים, למה אתה אומר פר שני? מה זה פר שני? אם ללמד שהם שניים, הלא כבר נאמר ועשה את האחד חטאת ואת האחד עולה להשם. אז אתה מבין שיש פה אחד חטאת ואחד עולה, זה שתיים. למה צריך לכתוב ופר שני בן בקר? למה צריך לכתוב שני? אלא אומרת הגמרא, יכול תהיה נאכלת חטאת ללוויים. הכוונה היא כאן לוויים, לא הכוונה לוויים שבט לוי, אלא הכוונה היא הכהנים שבשבט לוי. גם הכהנים נקראים לוויים. המהרש"א שואל את השאלה הזאת, הרי לוי אסור לאכול חטאת, אלא אומר, כהנים נקראו לוויים ב-24 מקומות בתורה. כאן הברייתא מתכוונת, לוי, הכוונה היא לא לוי כמשמעו, אלא כהן שהוא משבט לוי. תלמוד לומר, הוא פר שני, זאת אומרת שהפר החטאת שני לעולה. מה עולה לא נאכלת? הוא כמו עולה. מה עולה לא נאכלת? כמו שאלה לא אוכלים אותה, היא עולה כליל למזבח. אף חטאת לא נאכלת. אומרת מה כיוצא בו אמר רבי יוסי, כתוב בזמן של עזרא שהם עלו לארץ ישראל, כתוב הבאים מהשבי הגולה הקריבו עולות לאלוהי ישראל פרים 12. אומרת הגמרא, הכל עולה, ככה הפסוק שמסיים. שואלת הגמרא, הכל עולה סלקדתך? אפשר שחטאת עולה? הרי הם הקריבו גם חטאת, איך זה יכול להיות? אומרת הגמרא, אלא הכל כעולה. כל החטאות שם היו כמו קורבן עולה. מה עולה לא נאכלת? אף חטאת לא נאכלת. דתניא, רבי יהודה אומר, על עבודת כוכבים הביאום. הם הביאו את הקורבנות של החטאת שהגיעו בזמן עזרא, על העבודה זרה שהם עשו. ואמר, רבי יהודה אמר שמואל על עבודת כוכבים שעשו בימי צדקיהו. אז הם הביאו את הקורבנות האלו, הם הקריבו 12 חטאות לעבודה זרה. שואלת הגמרא, בישלמה לרבי יהודה משכחת לה לאן יש 12 חטאות, כגון דחתו 12 שבטים, דמייתו 12 שעירים, אינמי דחתו 7 שבטים, שזה רוב שבטים, ושאר האלך, שאר השבטים, בגרירה, אמרנו שהם נגררים אחריהם. ולרב שמעון נמי משכחת לה, איך יכול להיות 12 חטאות? כגון דחתו 11 שבטים, דמייתו 11 שעירים, ואידך השעיר האחרון, דבדים. אלא לרב מאיר דאמר בית דין מביאים ולא ציבור, 12 איך היא משכחת לה? איך יכול להיות שבית דין מביאים 12 קורבנות? אומרת הגמרא, כגון דחטאו ועדר חטאו ועדר חטאו עד תריסר זימנה. כל פעם חטאו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, שבית דין כבר צריך להביא 12 פעמים קורבן חטאת. שואלת הגמרא, ומה איתי לאו אנו דחטאו? הרי אלו שחטאו, אתה אומר 12 פעמים חטאו, אז הפעמים הראשונות, אלו שהפעמים הראשונות כבר מתו. איך אתה מביא עליהם קורבן חטאת על אדם שמת? הרי יש דין שחטאת שמתה, חטאת שמתו בעליה, מה הדין? צריכה למות. אז כל שכן כאן, איך אתה יכול להביא קורבנות לאנשים שמתו כבר? אמר פאפא כי גמירי חטאת שמתו בעליה במיתה, אני מילה ביחיד, אבל לא בציבור. כל מה שאמרנו זה דווקא ביחיד, אבל לא בציבור. לפי שאין מיתה בציבור, גם ציבור שמתו, אפשר להביא עליהם קורבן חטאת. אומרת הגמרא, מנה לרב פאפא, מאיפה הוא לומד את הדין הזה? שבציבור לא אומרים בחטאת שמתו בעליה. אמרת הגמרא, הנה מה מדכתיב תחת אבותיך יהיו בניך, זאת אומרת שהבנים נמצאים תחת אבותם, יחי אפילו ביחיד נמי, גם בחטאת יחיד תגיד תחת אבותיך יהיו בניך. אלא אומרת הגמרא, דוקיא דרב פאפא, מאיפה הוא מדייק? משעיר דראש חודש, דאמר רחמנא, מה איתי? תורה מצווה להביא שעיר של ראש חודש. מתרומת הלשכה, מאיפה מביאים אותו מתרומת הלשכה? ומה איתי לו מישראל? הרי כל שנה תורמים את הלשכה, מתי מביאים מחצית השקל? באדר. עכשיו, מאדר עד שמקריבים קורבנות, כבר הספיקו אנשים למות, נכון? יוצא שהקורבנות מוקרבים גם חלק כסף של אנשים שמתו. איך אתה מכיר אנשים שמתו? ואנך דפיישי, אלה שנשארו,
איך היא איתו? איך אתה מביא חטאת ציבור? הרי יש פה אנשים שכבר מתו. אלא שמע מינה, חטאת שמתו בעליה בציבור קרבה. הנה רואים כאן הוכחה שהכספי ציבור, אפילו שחלק מהציבור כבר נפטר, אפשר להביא קורבנות בציבור, אפילו שהבעלים כבר הלך לבית עולמו, נפטר. שואלת הגמרא, איך היא דמי? שואלת הגמרא, מי דמי? מה, השעיר הזה דומה לחטאות של אלה שחזרו מהגולה? שעיר ראש חודש, דילמה לא מה איתו מציבור? מי אמר? מי אמר ששעיר ראש חודש מגיע מכספי ציבור שהוא חטאת? אבל אחא, בדור של צדקיהו, ודאי מה איתו? הרי פה ודאי מתו האנשים. אלא תמא דרב פפא מאחא, דכתיב, כתוב לגבי עגלה ערופה, כפר לעמך ישראל אשר פדית השם. ראויה כפרה זו של מה? של עגלה ערופה, שתכפר על יוצאי מצרים, כי זה אשר פדית השם. דכתיב אשר פדית, אז אתה מבין מי זה האנשים שהקדוש ברוך הוא פדה? שהוא הוציא אותם ממצרים, יוצאי מצרים. כשיוצאי מצרים חיים, הם מתו. אז איך אתה מכיר על אדם שמת? איך אתה מביא עגלה ערופה, אתה אומר שהיא תכפר על מי שמת כבר? שואלת הגמרא, מי דמי? אתם בעגלה ערופה, כולו יתנון. כל אלה שמתחפרים חיים. למה? כי עיקר הכפרה של עגלה ערופה זה על מי שחי, אבל גם על מי שמת, גם על יוצאי מצרים. דמכפרה החיים, מכפרה נע מהמתים, בתוך שהוא מכפר על החיים, מכפר גם על המתים. אלא אחא, אלה שחזרו מהגולה, מי אבו חיים? הרי זה בא לכפר רק על המתים. מה דוגמה הנה חינם? דכתיב ורבים מכהנים והלוויים וראשי הערבות וגומר. מה רואים? שהיו שמה מהדור של צדקיהו גם. מה דוגמה ודילמה, אותם זקנים האלו שנשארו, שהם גם חטאו, מועטים אבו ולא רבים אבו, ואם הם מועטים, אז זה חטאת שמתו רוב בעליה ולא מקריבים אותה. מה דוגמה, הכתיב, כתוב שמה, ואין העם מכירים כל תרועת השמחה. זה הגרסה הנכונה בפסוק. וכי העם והכל נשמע עד למרחוק. זאת אומרת, הבכי של הזקנים היה הרבה יותר גדול מהשמחה של הצעירים. אז רואים שהם היו רוב. אז זה חטאת שרוב הבעלים חיים. שואלת הגמרא, והמזידים אהבו. הרי כל אלה שעבדו עבודה זרה בזמן צדקיהו, הם עבדו עבודה זרה במזיד. קורבן חטאת זה רק למי שעשה בשוגג. איך אתה מכיר על מי שעשה במזיד? נכון? אומרת הגמרא, הוראת שעה הייתה. זו הוראת שעה. בדרך כלל קורבן חטאת זה רק למי שעשה עבירה בשוגג. הכנה מסתר בדילות עם אחי, כתוב בפסוק אלים 96, כבשים 77, כנגד מי? אלא הוראת שעה הייתה, הכנה מהוראת שעה הייתה. הקריבו גם על המזידים. אז דנו עכשיו בגמרא לגבי חטאת שמתו בעליה. עכשיו הגמרא אומרת, מה הדין? ציבור שהיו צריכים עכשיו להביא פר אליהם דבר, ואחד מהציבור או מהבית דין נפטר, מה הדין? אומר לי מעתר רבנן, מת אחד מן הציבור קודם שהקריבו את הפר אליהם דבר, חייבים. גם אחד מת הוא לא מעכב. אחד מבית דין פטורים. מן תנא? אמר רב חיסדא, אמר רב זירא, אמר רבי מאיר, אמר רב מאיר דאמר, בית דין מביאים ולא ציבור. אז הפר שייך לבית דין. ילקח מת אחד מן הציבור, חייבים. דאקיים, כולי בית דין, כל הבית דין קיימים. מת אחד מבית דין פטורים, דאבה לחטאת, שמת אחד מן השותפים, משום מחי, פטורים לא צריך להביא. כי על דין של פר אליהם דבר למי שייך? לבית דין. מתקיף לרב יוסף ונוקמה כרב שמעון, דאמר בית דין אין ציבור, אז הם מביאים. מת אחד מן הציבור חייבים. למה? דין ציבור מתים. אני לא אומר בחטאת ציבורית, חטאת שמתו בעליה אם מישהו מת. מת אחד מבית דין פטורים, כי אומרים לחטאת שותפים. עוד פעם, אז אם זה הציבור אחד מת, לא אומרים בציבור חטאת שמתו בעליה. אבל באחד מהדיינים בבית דין, זה כן. לא, כי הם נקראים חלק מהשותפים. כל אחד מהדיינים, כי הם מביאים את הקורבן. אמר לאביי שם, הנה לרבי שמעון דאמר חטאת שותפים אינה מתה. אפילו אם מת אחד מהבית דין, אפשר עדיין להביא את הפר. דתניא,
פרסיר של יום הכיפורים שעבדו, והפריש שעירים, והפריש אחרים תחתיהם. הוא הלך הפריש במקום השעירים שנעבדו, אחרים. אחרי שהוא הפריש, מצאו את האלה שברחו. מה הדין? ימותו כולם. שתיים צריכים למות. דברי רבי יהודה, רבי אלעזר ורבי שמעון אומרים, לפי שאין חטאת ציבור מתה. אז מה עושים? מוכרים אותם, וקונים בדמים שלהם עולה ונדבה. אז הוא סובר, רבי אלעזר ורבי שמעון אומרים, יראו לפי שאין חטאת ציבור מתה. אז הפער הזה לכאורה זה קורבן השותפים. אז יכול להיות אנחנו רואים שהוא סובר שחטאת שותפים שמתו מקצת בעליה היא כמו חטאת ציבור והיא קרבה. מקריבים אפילו שמת אחד מבעליה. עכשיו, הברייתא שראינו שאם מתו אחד מהדיינים זה חולק עליו. זאת אומרת, יש מחלוקת מה יהיה הדין בחטאת של ציבור שמת אחד מהדיינים. דעה אחת אומרת מת אחד מהדיינים, מת אחד מהשותפים, אתה לא יכול להקריב. דעה שנייה אומרת, מה זה קשור? זה קורבן ציבור, ולא אכפת לי גם אם אחד מת. מה? זה גם מקורבנות ציבור, אתה לא כזה. אני אומר, גם אם אחד מהם מת, מהכהנים אפילו, הדין הוא שמה? שמקריבים. אמר לרבי יוסף, כהנים כאמרת, שאני כהנים דיקרו קהל, תכתיב, על הכהנים ועל העם הכהנים יכפר. הכהנים הוקשו לקהל. לכן הדין של הכהנים הם כמו ציבור, לא כמו שותפים, והחטאת לכן היא לא מתה. אז אין לי פה שום הוכחה לגבי דין של חטאת שותפים. יצא שאני יכול להעמיד את הברייתא לכאורה כמו שיטת רב שמעון. אומרת הגמרא, אלא מעתה ני תופר בהוראה. אם אתה אומר שהכהנים נקראים קהל לבד, מה הדין? אמרו בית דין ואסור רוב הקהל וגם הכהנים אסור. אז נגיד שהביאו פר לבד. וחיתם, הכי נמי, אין בעיה, כן? שהביאו פר לבד. עוד מעט אפילו יהיו שבטים. יש יותר שבטים? לפי רבי שמעון הוא סובר שמביאים רק 12 פרים ל-12 שבטים ופר אחד לבית דין. לא 13 פרים לשבטים, אלא 12 פרים פלוס עוד אחד לבית דין. אלא אמר רב אחא ברבי יעקב, שבטו של לוי לא יקראו קהל. שבט לוי לא נקרא קהל, לכן תוריד אותו. תכתיב, הנני מפריך מרביתיך ונתתיך לקהל עמים. כל מי שיש לו אחוזה יקריא קהל, כל שאין לו אחוזה לא יקריא קהל. שבט לוי אין לו חלק ממלכה בארץ ישראל. לכן מה? הדין שלנו כמו שותפים, לא כמו ציבור, לכן הם לא בכלל הקורבן הזה. אמרתי מה, אם כן, אתה אומר שלוי הוא לא קהל, חסר לו 12 שבטים. אומרת הגמרא, אמר אביי, אפרים ומנשה כי ראובן ושמעון יהיו לי. נכון, הם 2, אבל הם גם כמו 2, אבל הם נחשבים כמו 2 פרים. אמרתי מה אמרה והכתיב על שם אחיהם יקראו בנחלתם, משמע שהם לא שואלים לפני עצמו אפרים ומנשה, אלא על שם אחיהם. אמרתי מה לנחלה הוגשו ולא דבר אחר. אז באמת הם לא מביאים 2 פרים בהוראה, ולוי נקרא קהל. קהל לוויים נקראים קהל, אבל הכהנים לא נקראים קהל. הלוויים כן, הכהנים לא. אמרתי מה ולא? מה, אתה לא חושב את אפרים ומנשה כמו 2 שבטים? והחלוקים בדגלים, גם החלוקים אפילו בדגלים שהם חלוקים. אמרתי מה, כן, נחלתם כחנייתם. יעקב אבינו לפני שהוא נפטר, הוא חילק לבנים את ארץ ישראל, והוא גם הסביר להם איך לעמוד במדבר, באיזה צורה עם הדגלים. מפה אתה לא יכול ללמוד לדינים אחרים, למה? למה הוא עשה את זה? כדי לחלוק כבוד לדגלים. שואלת הגמרא, החלוקים בנשיאים. טוב, מה עם זה שמה? הם גם חלוקים בנשיאים.
אומרת הגמרא, ראו לך לא כבוד לנשיאים. נתניה, שלמה עשה 7 ימי חנוכה, ומה ראה משה לעשות 12 ימי חנוכה לנשיאים. למה עשה את זה בשביל הנשיאים? שכל נשיא יכיר ביום אחד. אבל באמת, אפרים ומנשה לא נחשבים 2 שבטים, נקראים שבט אחד. אומרת הגמרא, מה יהיה ועלה? מה ההכרעה במחלוקת של רבי יוסי ואביי? רבי יוסי ואביי. אומרת הגמרא, תשמע לתנא רבי שמעון אומר 5 חטאות מתות. ולד חטאת, תמורת חטאת. בעלים בא ואומר, הבהמה הזאת תהיה תמורה לזאת, 3 בהמות. הוא לא רוצה להקריב את זאת, הוא רוצה להקריב את השנייה, אז הוא אומר, הבהמה הזאת תהיה תמורה לבהמה השנייה. אז הדין הוא תמורתו יהיה קודש. אז תמורת חטאת וחטאת שמתו בעליה וחטאת שנתחפרו בעליה וחטאת שעברה שנתה. חטאת זה עד גיל שנה, אם עבר גיל שנה היא כבר לא יכולה להיות חטאת. ואי אתה יכול לומר ולד חטאת בציבור שאין ציבור מפריש נקבה. ואי אתה יכול לומר תמורת חטאת בציבור שאין תמורה בציבור. ואי אתה יכול לומר חטאת שמתו בעליה בציבור שאין ציבור מתים. שהתחפרו בעליה ושעברה שנתה לא שמענו. מה יהיה הדין בזה? מה הדין בזה שמה ימותו? מה אמרת? ללמוד סתום מן המפורש. מה מצינו בבלד חטאת ותמורת חטאת שמתו בעליה? ואת הגמרא ביחיד דברים אמורים ולא בציבור. שאף שנתחפרו בעליה ושעברה שנתה, ביחיד דברים אמורים ולא בציבור. זאת אומרת, כל מה שאנחנו מדברים זה ביחיד ולא בציבור. יוצא שלפי רבי שמעון גם אם אני אומר שחטאת ציבור שמתו בעליה, זאת אומרת מתו חלק מהציבור, החטאת לא מתה, זה בגלל שלא מצינו בציבור ולד חטאת ותמורת חטאת שמתו בעליה. עכשיו, הרי לכאורה גם בשותפים לא מצאנו כזה דבר, לכן אומרת במה מצינו שגם חטאת שמתו בעליה או התחפרו באחרת, שותפים, הם לא מתות, כמו הבית. שואלת הגמרא, וחידנים אפשר משאי אפשר? הרי ולד חטאת ותמורת חטאת שמתו בעליה בציבור אמרנו זה אי אפשר. למה? כי זה לא שייך לציבור. אז אם ככה אומרת הגמרא, רבי שמעון באחד מקום גם הדין של החטאות שמתות נאמר למשה רבנו בהר סיני באותו מקום. שמה? שדיני החטאות שמתות נוהג ביחיד או בציבור. עכשיו לא יכול להיות שדווקא בחטאות ציבור, למה? כי אתה לא יכול להגיד שהדין הזה של חטאת שמתו בעליה היא תמות, זה נאמר לו על חטאת שהיא ציבורית. למה? באמת הדין של חטאות מתות נאמר על חטא יחיד. גם בשותפים יש את המושג הזה של חטאות מתות, שאם חטא מתה, הקורבן, חטאת מת, אם הבעלים מת אז הוא ימות גם הקורבן. אז רואים מכאן שדין של חטאות מתות לא אומרים את זה בשותפים. אז גם אם שותף מת הוא לא פסל את הקורבן. יוצא שהברייתא שהבאנו לאל היא לא כמו רבי שמעון, כמו שאמר אביי. הדרן הלך, הורו בדים. עד כאן.